מתחלף פרופסור, שמרבית מהמלחינים במחזות זמר הישראלים, הם לאו דווקא אנשי תיאטרון, הם בכלל מוזיקאים בהגדרתם. פרופסור, פרומשטיין, אתה מקשיב לי, הלו, כדור הארץ לפרומשטיין. אני נורא מתנצל, אני נורא מתנצל. מה קרה? אני פשוט, אני חושב שצדקת. אני נפגשתי עם הבחורה הזאת, עם מאיה, ואני נורא מחבב אותה. ואני יודע שעכשיו אנחנו צריכים לחזור ולהציג את המחקר, אבל אני קרוע עם הרצון שלי להישאר. נו, מאיה, מה איתך? סוף סוף סיימת העבודה הזאת, בואי נצא לבלות. אני מצטערת, אני פשוט לא אני היום. מה יש לך? זה בגלל הפרופסור הזה שלך? נו, מה? אני כל הזמן חושבת עליו, ועל זה שעוד שנייה הוא חוזר בחזרה ללונדון? תאמינו לי, אני מצטערת שבכלל התאהבתי בו. שזה לא משנה, שהזמן לא עובר, שאני לא בוכה. אל תגידי שאת לא אוהבת אותי, את יכולה לבכות, להסתובב ולגעת ברגע בזמן שנשבר. אל תגידי שלא, נהיה פה מחר. צריך כבר ללכת, נהיה מאוחר. אל תגיד שאתה לא רוצה אותי, אתה יכול לברוח, ללכת כשקר, לגעת ברגע בזמן שנשבר. אל תגידי שלא, פה מחר. אני לא לא יוכל בלעדיך. שהזמן לא עובר, שאני לא בוחר. לא יכול.